מרגיש קצת כמו דקל וקנין, נותן הקדשות לאנשים, אבל לא יהיה שיר בסוף, אני מבטיח. חגי יושע יקר, המון מזל טוב. כולנו מסתגרים, אתה יודע, בדירות הקטנות שלנו, ולך בטח כל המשבר הזה לא משנה כלום. עדיין רץ עם האיזות בשדות. גידלת משפחה לתפארת, זה הזמן להרחיב אותה. אתה יודע, שתיים זה ספק יפה, שניים, אבל, אבל עכשיו צריכים אתכם, יאללה, קדימה, עוד כמה. אוהב המונח, תמשיך להיות עמוד התווך של הצוות הזה ולהיות איש משפחה לתפארת. אתה איש עם הרבה השראה. אוהבים אותך, זה הכל. חגי, יא נסיך העולמות, למרות שלא הגענו לחווה, כי אנחנו תקועים פה בסגר, אל תשאל, סוף העולם מגיע כפי שאתה רואה. אוהב אותך מלא, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, ונקווה שזה ייגמר בקרוב ונוכל לחזור, ותכלס אולי נבוא להתבודד בחווה פשוט, זה גם פתאום. חגי, אהוב ליבי, מזל טוב. אני מקווה שאתה מעביר את התקופה בסבבה בחווה, שהכל בסדר. הנה סיסו. מזל טוב. ואני אראה לך שאני עובד לא פחות קשה ממך. אני אבא, סבא! לשניים. והנה הילדה שלי בחוץ. וזהו. אופה. מזל טוב. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. אוהבים אותך. אתכם. ביי. חגי, תגיד בימים כאלה למי זמן לחגוג. אני מאחל לך רק בריאות, תשמור על המשפחה, תשמור על הפרנסה, תשמור על ההנחיות של משרד הבריאות. אל תסתובבו, תשארו בבתים, תשארו בדיר, ושהכל ייגמר, אז אנחנו נחגוג לך כמו שצריך, מבטיח. יאללה, מזל טוב, בריאות, סלמת. מה חגי? מזל טוב מכל בני משפחתי. מאחל לך שתמשיך להיות גבר כמו שאתה. אני יודע שביום יום אנחנו פחות נפגשים, ואני מתגעגע לך מאוד, למשפחה שלך, לשתי הילדים היפהפיים והמדהימים שלך, זה שאתה שומר על הארץ היפה שלנו, שאתה ממשיך לגדל לך את הקרקעות שם, את האדמות, את כל הבקר. באמת זה משהו שהוא לא מובן מאליו. אני מאוד מעריך את זה, מאוד מאמין בדרך הזאת, מאוד דוגל בדרך הזאת. זה אחד החלומות שלי להיות חקלאי, אני תורם בדרך שהיא שונה. והנה, יש פה גם את הגבר שהיום יש לו את היום הולדת העברי של היום, הוא גם הוא בן שנה. שיהיה לך באמת בהצלחה, יש לך אישה מדהימה, יש לך ילדים מדהימים. זהו אחי, אני אוהב אותך. מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, אהבה ונחת. יאללה מחגה שהכבשים לא ידבקו לך בקורונה, אוהב אותך. אוי, שוב התעוררתי ברגע האחרון. כן, חגי. אני רוצה לומר לך שאני לומד ממך המון דברים. דבר ראשון, יש לך משנה ברורה. יש לך דרך ברורה בחיים שלך. אתה חי חיים של תורה. חי חיים ברורים. יש לך דרך וכיוון ברורה. וזה מאוד מפליא. דבר שני, אתה מחליט איך לכתוב את הסיפור של החיים שלך. אתה מתכנן וחושב איך אתה רוצה שהם יראו, ובדיוק לפי זה אתה חי. אתה גם יודע לעשות את זה בצבעים מאוד צבעוניים. כן. אתה תמיד סמל בשבילי למי שהולך בחופשיות, בכל מקום, בשטח, בעיר, בין האנשים. עושה באמת מה שאתה חושב. אז אני רוצה לברך אותך לכבוד היום הולדת, שתמשיך לפעול בכזה אומץ ובכזה כוח. תמשיך לעורר בנו השראה ולעשות דברים גדולים. לעשות בדיוק מה שאתה רוצה. וכמובן, תהנה מהמשפחה המקסימה שלך, מהחווה הנהדרת שבנית. ושנמשיך להיות כאלה חברים טובים ומיוחדים. אוהב מאוד. מזל טוב. מר חגי, אז למרות שיום הולדת שלך יצא בערך על האפוקליפסה, אני מאחל לך המון המון מזל טוב. לא ראיתי אותך מלא זמן, יותר מדי זמן, ואני גם שאני גם מתגעגע, גם אליך, גם לאמונה. ואני מקווה שכמה שיותר מהר כל המשבר הזה יעבור וניפגש, ואני גם מתגעגע לחווה שלך, לאנופים. ובאמת אתה בן אדם מדהים, ואני מאחל לך את כל הראשון שבעולם, אני מאחל שמגיע לך, אתה בן אדם מיוחד,
אתה ואמונה זוג מדהים, שנחשפתי לכמה אתם זוג מדהים גם בתקופה האחרונה. אז באמת באמת שיהיה לכם הכי טוב בעולם. אוהב אתכם ומלא מלא מזל טוב. חגי, נסיך. אוהבים אותך. אוהבים. מזל טוב. מזל טוב, מלך. תמשיך לגדל את הכבשים ואת הילדים, כמו שאתה יודע. תמשיך להשליט, להשליט טרור ומסדר נוקשה. אסור לשבת בזמן שדופקים מסמרים. אסור, מסוכן מאוד. ותרחיק את הילדים מהכלבים. גם הם כל הזמן רבים וזה לא מתאים. לא מתאים. יאללה, אוהבים אותך, ביי. חג'מיל, חג'מיל היקר. מאחל לך המון מזל טוב אח שלי. אוהב אותך, מאחל לך ולמשפחה רק בריאות ואושר. שהקורונה הזאת תעוף כבר מהעולם ונזכה לחיים יותר שלווים ושמחים. מאחל לך אחי שתמשיך לנהל את המשק הבית, את כל המשפחה כמו שצריך, כמו שאתה יודע, לשחק עם הילדים. ורק בריאות אחי, ואושר, מחכה לפעם בה שנתראה, שיפתחו השמיים. אמין. חגי, יום הולדת שמח, כרגע התעוררתי, אני יודע שאתה, זה כמוך, קמים ככה באמצע היום, חיים נורמליים, לא אין מה לעשות, אין עבודה, סתם, תן בראש, תמשיך בדרכך, כמו ראשה, כמו משה רבינו, תן בראש אחי. חגי היקר, יש פה קורונה אז קשה לנשום. אני מאחל לך המון המון מזל טוב. עד 120. מתגעגע אליך המון. אוהב אותך, מאחל לך את כל הטוב שבעולם. בעזרת השם, בקיץ אנחנו ניפגש ואנחנו נשב ונשמח יחד, ומאחל לך את כל הטוב שבעולם. נשיקות. חגי, אח שלי היקר, אוהב אותך, המון מזל טוב. בריאות, בימים אלה העיקר זה בריאות, כל השאר הגיע לבד, אוהב אותך. ויאללה, תתקשר, הפסקת להתקשר, ירמניה. חגי היקר, שיהיה מלא מלא מזל טוב. אוהב המון, שתנצח את הקורונה ותביא, תעשה המון המון עזים לבשר, שמלא בשר בזכותך. עושר ועושר, שיהיה לך הרבה הרבה הרצלים וג'ובות וילדים חמודים, וברכות גם לאשתך המקסימה. אוהב המון, מתגעגע, ולא חושב עליך אפילו שנייה, אין לי מה לחשוב עליך. יאללה, נשיקות, אחי, ביי. מר חגי, המון מזל טוב, אוהבים אותך המון המון המון, מתגעגעים. נבוא לבקר בחווה שהכל ייגמר. מזל טוב! מזל טוב, כפרה עליך, אוהב אותך.